תהליך הקבלה לעבודה כולל מספר שיחות על הגדרת התפקיד, הציפיות, תחומי האחריות והשכר שלנו. הרבה מאוד מידע שצריך לזכור ולאבד. חשוב מאוד כבר בשלב קבלת החוזה לוודא שפירוט הסעיפים שמופיעים שם משקף את הדברים שנאמרו לנו בעל פה. ואם נותרו נושאים פתוחים, לוודא שאלו קיבלו מענה. תיאום ציפיות הוא תהליך שחייבים לנהל אותו במדויק. אל תשכחו את זה.